למה האיחוד האירופאי זה שקר? איך זה קשור למשבר הקורונה? <אד> ומה אתם יכולים לעשות כדי ללמוד יותר על הנושא הזה ובחינם. שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ שלי, ערוץ שמדבר על השכלה, אינטליגנציה וגם איך לגרום לכם להיות יותר חכמים ולאומיים בשיחת הסלון הבא שלכם. אם עוד לא נרשמתם לערוץ מוזמנים גם להירשם וגם ללחוץ על הפעמון שזה או פה או פה או פה, אחרת לא תדעו מתי אני מעלה סרטים חדשים, בייחוד מכיוון שיוטיוב לא כל כך אוהב את התכנים שאנחנו מעלים. למה? כי אנחנו מדברים על דברים שהם נגד ה-theme <אד> המרכזי. של יוטיוב בין היתר לאומנות אני רוצה לדבר היום על האיחוד האירופאי הרבה פעמים כשאנשים שואלים אותי מה נשמע זה תמיד אני עונה מיליון יורו ואז אנשים שואלים יורו למה יורו ואז אני עונה יש שתי סיבות סיבה ראשונה יורו יותר מהדולר והסיבה השנייה כי זה מזכיר לי שהאיחוד האירופאי נופל ואין שמחה כמו שמחה לעד. אנחנו מאוד מאוד בבית, שמחנו כאשר בריטניה עשתה את הברקזיט, אנחנו אפילו פתחנו בקבוק יין ונהנינו מאוד. והרבה אנשים שואלים אותי, מה אכפת, מה אכפת לך? מה אכפת לך לגבי האיחוד האירופאי? אז אני חושב שאחד הדברים המשמעותיים באיחוד האירופאי, כן, ותעזבו את הרעיון הזה שהוא נגד ישראל בכל אספקט, אחד הדברים הבעייתיים של האיחוד האירופי זה שלפי דעתי הוא נגד טבע האדם בכלל. טבע האדם הוא להתכנס ב... במש... מדינות לאום משלו ועוד מעט נדבר על זה והאיחוד האירופאי הוא נגד הסיפור הזה הוא בעצם אומר שצריך איזשהו ממשלה אחת שהממשלה הזאת תוכל לדאוג לכל אירופה גבולות חופשיים מה באמת ההבדל בין צרפת ובין בנגליה ובין בלגיה ובין איטליה אנחנו אנשים מודרניים אנחנו אנשים נאורים אנחנו לא צריכים את השיוך התרבותי הגס הלאומי הוולגרי הזה כן נירית לינור בספרים הקודמים שלה אמרה שהחברים שלה תמיד ראו בה בזה שהיא תולעת דגלים של יום העצמאות, איזשהו משהו וולגרי כזה. מה אתה תולה דגלים של יום העצמאות? מה זה הדבר הזה? אגב, עירית לינור אמרה, אותם חברים שלא סבלו את הדגלים של יום העצמאות, היו שמים פסל של ישו בסלון, כי זה מאוד יפה, אוקיי? אז הרעיון הזה אומר כזה דבר. האיחוד האירופאי אמר בעצם אין מדינות לאום. הדבר החשוב ביותר זה שאירופה היא אומה אחת, ואירופה יכולה להתנהל בצורה אחת. יש לזה גם את הפלוסים הכלכליים ואת המינוסים, ולא ניכנס לזה. אני רוצה להגיע לרעי לא חשוב, אני רוצה להגיע לרעיון המהותי של הסיפור הזה. שעה. יפה. אז, אחד הדברים המהותיים שיש בכל הנושא הזה, זה בעצם... היום בישראל להגיד שאתה לאומני כן או, או מפלגה לאומית או לאומני זה ממש נהיה קללה כן המשיחיים הדתיים הלאומיים האלה כן השמאל ממש משתמש במילה לאומי בתור איזושהי קללה אם אתה נשיונליסט כן אם אתה אה, נהנה או מתלהב מהלאום שלך אז יש לך בעיה כי אתה לא קוסמופוליט כן אתה מעדיף קבוצה אחת על פני קבוצה אחרת. הדבר הזה זה דבר שאנחנו רואים אותו לכל אורך, לכל אורך מערכת הבחירות או כל מערכות הבחירות האחרונות שלנו ואנשים גם אומרים לנו הנה תראו הנאצים למשל כן זה המפלגה מה זה נאצי זה נאציונל סוציאליזם כן זאת אומרת הם היו לאומיים כן אתם רואים לאן הלאומיות הזאת יכולה להוביל הטענה שלי היא שזה לא נכון זה הבדל מאוד גדול וזה בלבול מאוד גדול וזה חבל שאנחנו עושים את הבלבול הזה אז בואו נתחיל קודם כל איך זה קשור למשבר הקורונה? אחד הדברים שאיטליה ביקשה עכשיו, מכיוון שלאיטליה יש מחסור במכונות חמצן, ויש לה מחסור כי אחד הדברים שהקורונה פוגעת זה בריאות, ואז אתה צריך מכונות חמצן, ולאיטליה יש אוכלוסייה מבוגרת שגם מעשנת הרבה, אז בכלל זה סיפור. איטליה פנתה למדינות אחרות באיחוד האירופי וביקשה מהם שייתנו לה מכונות חמצן, וכל המדינות האחרות אמרו, לא, מה פתאום, אנחנו שומרים את המכונות חמצן לנו, כי אנחנו גם נצטרך את זה, כי עכשיו המגפה איחוד אירופאי, כולנו ביחד, נכון? אבל אותן מדינות לאום אמרו, סבבה, אבל אנחנו קודם כל דואגים לעצמנו. ואני חושב שזה באמת הדבר המשמעותי. קודם כל דואגים לעצמנו. מה שמדינות הלאום האלה אמרו, זה שיש איזושהי היררכיה. יש היררכיה, אני לא דואג לכולם במידה שווה ואני לא אוהב את כולם במידה שווה. אם אני אוהב את כולם במידה שווה, אני לא אוהב אף אחד. נסו להגיד לבת הזוג שלכם, אני אוהב אותך כמו שאני אוהב את השכנה. תראו מה יקרה. למה? כי אין דבר כזה. כל אהבה מעצם היותה אהבה היא אהבה מפלה. בן אדם שאוהב ודואג ושומר ואכפת לו מהילדים שלו בדיוק כמו הילדים של השכן, זה בן אדם בעייתי מאוד, כן? אנחנו רוצים שהמודל של ההיררכיה שלנו תהיה קודם כל המשפחה, המשפחה הגרעינית, כן? קודם כל האישה שלי, בן הזוג שלי, הילדים שלי, זה הדבר החשוב ביותר. אחרי זה הקהילה ואחרי זה המדינה. אני כן, קודם כל אנסה לדאוג למשפחה, ואחרי זה בתוך הקהילה אני אנסה לדאוג ולעזור ול יותר. אם יש סבל, אם יש מוות, אם יש מצוקה בקהילה שלי, זה אמור להפריע לי יותר מאשר אם זה קורה בקהילה אחרת, כן? דברים שקורים על ידי מפריעים וקרובים לי יותר. הדבר הזה הוא לא דבר רע, הוא דבר מעולה, הוא דבר שטבע האדם ברמה מסוימת בנוי. יש איזה משולש כזה, כן? שהמשולש הזה אומר, קודם כל, אנחנו דואגים למשפחה, אחרי זה אנחנו דואגים לקהילה, ואחרי זה אנחנו דואגים למדינה. אחד הדברים המרכזיים מכל משבר הקורונה, זה שהמדינות אומנם, אומנם הן מדינות קוסמופוליטיות, אבל בסופו של דבר יש להם איזשהו בסיס לאומי שקודם כל אני דואג לעם שלי, כן? אדם ברוך אמר שהיה ניתן לדעת בשנות ה-70 כאשר הקריין היה אומר שמישהו נהרג האם זה יהודי או ערבי רק מהקול שלו היית יודע אם הוא עצוב אז היית יודע שזה יהודי ואם הוא היה לא עצוב היית יודע שזה ערבי הוא אמר הדברים האלה השתנו בשנות התשעים ובשנות האלפיים לישראלי או לעובד זר כן אנחנו מתייחסים אחרת לעובדים זרים כתב ספר חיים נבון בשם מקים שורשים ובספר הזה הוא בעצם עושה איזשהו אה, מכים שורשים זה איזשהו משחק מילים, כן? אותה תרבות פוסט מודרנית שמנסה להכות את השורשים, כן? את, ה את היסודות של התרבות, ובין היתר התרבות הפוסט מודרנית מדברת על זה שיש לנו בעיה עם הרעיון הזה של מדינות לאום, כן? היום להגיד שאתה לאומני זה כמעט מילה גסה, כן? ואומר חיים נבון את הסיפור הבא, הוא אומר תראו, הרבה אנשים אומרים שמדינות הלאום הומצאו במאה ה-19, כן? שגרמניה, ביסמרק איחד אותה במאה ה-19, גריבלדי באיטליה וכן הלאה וכן הלאה. אבל בסופו של דבר, מה שאותם מנהיגים עשו זה השתמשו ברגש אמיתי שהיה קיים בתוך האוכלוסייה, כדי באמת לעורר אותו הלאה. והרגש הזה זה הרגש הלאומי, והרגש הזה הוא רגש אמיתי מאוד בתוך הקהילה. שברית המועצות ניסתה לפורר את מדינות הלאום ולהגיד שכולם זה... ברית המועצות, כן, ברית של מועצות, כולם עם הרוסיה אחת גדולה, כאשר ברית המועצות התפרקה, אז כל מדינות הלאום שסבלו מטרור במשך כמעט 50 שנה, כל אחת חזרה להיות היא. סרביה חזרה להיות סרביה, צ'כוסלובקיה, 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 סלובקיה, הכל, הת... הכל חזר להיות מה שהוא באמת. אחת הטענות המרכזיות של קרל מקס הייתה פועלי כל העולם יתאחדו, כן? או לפועלים אין מולדת כמו שהוא אמר ואחד הדברים שהוא אמר זה שכאשר תהיה מלחמה גדולה אז פועלי כל העולם יתאחדו נגד המעמד השליט וילחמו בו אבל זה לא מה שקרה במלחמת העולם הראשונה כי הפועלים של איטליה נלחמו בפועלים של צרפת שנלחמו בפועלים של גרמניה או כמו מה שהוא אומר למעשה כשפרצה המלחמה נדשו הפועלים את האידיאולוגיות הסוציאליות המופשטות ומיהרו ללשכת הגיוס בעת המבחן התברר שגם הסוציאליסטים הקנאים היו קודם כל בני עמם לאחר המלחמה תראו מה שהוא כותב פה ראש הממשלה האחרון של גרמניה הקיסרית מקס פון באדן העביר את השלטון למנהיג הסוציאליסטי אברט ובאותה שעה הוא שאל את אברט האם הוא וחבריו רואים את עצמם כנציגי המהפכה העולמית או קודם כל כגרמנים אברט ענה לו אני איבדתי שני בנים במלחמה למען גרמניה יותר הוא לא היה צריך להוסיף כן הדברים האלה חוזרים עוד פעם ועוד פעם לדוגמה אצל הפילוסוף פיכטה יוהן פיכטה טען בשנות התשעים של המאה ה-18 שהמולדת של בן אדם הוא לא איפה שהוא נולד אלא הארץ שהיא באותה שנה חלוצת הקדמה ולכן כתב פיכטה הגרמני מולדתי היא צרפת אוקיי okay? פיכטה לא ראה בגרמניה או בפרוסיה את המולדת שלו מכיוון שהיא לא הייתה מתקדמת היא לא הייתה מתורבתת כמו צרפת אבל בשנת 1806 כשהפרוסים חטפו אותה מנפוליאון בקרב ינה, אז פיכטה שינה את העמדות שלו ב-180 מעלות כן לאחר שגרמניה התמוסס, התמוטטה והובסה בידי חי... חיילי צרפת התחלפו השקפותיו של פיכטה מן הקצה אל הקצה הוא הפך לנביא הלאומיות הגרמנית והכל לכתוב על ייחודה וגדלותה של אומתו כן הרעיון הזה קורה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם בכל מקום. יש ספר מדהים שאתם יכולים לראות אותו פה, שנקרא The Virtue of Nationalism, שכתב אותו הפילוסוף יורם חזוני. אז יורם חזוני הוא גם סופר וגם אה, אה, פילוסוף וגם אה, באמת דמות איש רבת... אה, אה, פעלים והספר שלו מ-2018 זה נקרא virtue of nationalism כן או מה טוב בנשיונליזם ובעצם הוא אומר את הדבר הבא הרעיון של nationalism זה שכל אומה יכולה להחליט בעצמה איך לנהל את החיים שלה והדבר הזה טוב מכמה וכמה סיבות אבל לפני שאני אגיע לסיבות הוא אומר ההפך של nationalism זה אימפריאליזם, כן זה הנאצים לא היו לאומיים הם היו אימפריאל... אימפריאליסטים הם רצו לכבוש את כל העולם הקומוניסטים רצו לכבוש את כל העולם ולהשליט את הסדר שלהם על פני כל העולם כן כאשר אתה רוצה להשליט את הסדר שלך על פני כל העולם אתה תהיה בבעיה אחד הדברים המעניינים שמביא יורם חזון איזה רעיון של מדינת הלאום מתחיל בתנ״ך אלוהים אומר למשה הנה הארץ שלך אלה הגבולות של הארץ שלך אל תעבור אותם, אל תתגרה במי שנמצא מעבר לגבול. אומר יורם חזוני, זה מאוד מיוחד לאלוהי ישראל, כי האלוהים של העמים האחרים במזרח התיכון, אמור להם, לכו ותכבשו את כל הארץ, את כל העולם, ותשכינו שם שלום ושלווה. אנחנו יודעים שמי שהולך לכבוש את כל העולם, לא משכין לא שלום ולא שלווה. אבל בעצם האלוהים שלנו מבין, יש לך את מדינת הלאום שלך, היא תחומה בגבולות, כן? או אם אתם אוהבים את טראמפ, היא תחומה בחומה. וגוד נייבר וגוד וול מייקס גוד נייבר כן אחד הדברים המעניינים במדינת הלאום זה שהיא מאפשרת איזושהי תחרות בין מדינות שונות אומר מיכאל ארסגור ההיסטוריון המנוח שדווקא העובדה שאירופה הייתה מחולקת בימי הביניים והרנסאנס להרבה מאוד מדינות קטנות שהתחרו ביניהם הפך את אירופה בתור יחידה אחת למדינה הרבה יותר או למקום הרבה יותר חזק הרבה יותר טוב הרבה יותר מתקדם ממקומות אחרים. גם המדע חלק ממנו מגיע מתוך מלחמות או מתוך איזושהי תחרות בין מדינות שונות. הדבר הזה מובן מאוד כאשר אנחנו מדברים על שוק קפיטליסטי. למעשה כמעט לאף אחד היום אין אמון בשוק סוציאליסטי. כולם מבינים שהשוק החופשי זה המפתח היחיד להצלחה כלכלית. אמנם בשוק החופשי יהיו אנשים שיצליחו יותר ויהיו אנשים שיצליחו פחות, אבל הכלכלה בכלל תצליח יותר והשוק החופשי יעלה את כולם כלפי Μάλλον. אותו דבר אומר חזוני קורה גם במדינות, כן? זה מה שקורה בדיוק במדינות. יש מדינות שיצליחו יותר, יש מדינות שיצליחו פחות, אבל ככלל זה יעלה את כולם כלפי מעלה. הרעיון הוא שאני יכול להיות אימפריה ולהגיד, אוקיי, אני נמצא במקום אחד ואני שולט על כל העולם, כמו אחשורוש, או כמו רומא, או כמו האיחוד האירופי, שחושב שהוא יודע לא רק מה טוב לאירופה, אלא גם הוא חושב שהוא יודע מה טוב לכל העולם, אנחנו רואים את הדברים האלה קורסים מול העיניים. לא סתם אנגליה שהיא השחקן הדומיננטי ביותר בסיפור הזה יצאה בקול גדול מהאיחוד האירופאי. אם אתם רוצים לדעת עוד על הנושא הזה, זה באמת הייתה איזה שהוא עשר דקות או כמה שזה היה, קצר. אם אתם רוצים לדעת עוד על הנושא הזה, קרן תקווה Uh, מעלה קורס חינמי עכשיו אתם יכולים לראות אותו פה של יורם חזוני the meaning of Jewish nationalism כן אז יש בעצם פה שישה מפגשים המפגש הראשון זה הפוליטיקה בתוך התנ״ך כן איך התנ״ך מגדיר לנו את הגבולות של מדינת ישראל ובעצם אומר חברים לכל מדינה יש את הגבולות שלה, יש את הלאום שלה ויש מדינות אחרות, אין לנו אספירציות לשלוט בכל העולם. איך אלוהים מתייחס לאומות אחרות? מה לותר לקח מהדברים האלה ובתוך מהפכת הרפורמציה הפך את מדינות הלאום לבסיס של המהפכה ושל העידן החדש? אגב שזה גם הבסיס של המדע, של הכלכלה, של כל הדברים האחרים, הולנד, שוויץ, דברים כאלה. מה קורה מבחינת הציונות? מה, מה הציונות רצתה לעשות? האם אנחנו קונסרבטיבים, ליברלים או זה וכיוצא בדלהלן? אני ממליץ על הקורס הזה בחום, אני עכשיו לוקח אותו. הוא קורס נחמד, הוא כיפי, הוא אמנם באנגלית אבל אין מה לעשות. אם אתם אוהבים או אם הנושא שדיברתי איתכם מעניין אתכם, אתם מוזמנים לקחת אותו. בעוד כמה ימים אנחנו הולכים לעשות סשן שאלות ותשובות. אם יש לכם איזושהי שאלה שרציתם לשאול אותי, ממה שווה ללמוד ועד מה אני חושב על, אתם מוזמנים לכתוב את זה בתגובות פה בסרטון הזה, ובעוד כמה ימים נאסוף את כל הדברים ונענה על זה אחד אחרי השני. אז אם יש לכם שאלות שאתם רוצים לשאול אותי, או שאתם יודעים שמישהו מהחברים שלכם רוצה לשאול אותי, אתם מוזמנים להעביר לו את הסרטון ולהגיד לו שיכתוב בת... בת... בתגובות, ואנחנו אשכרה נעשה את זה.